רוצה להודיע לכולם שמכבדת אותנו בבואה הגברת שרונה ברנס, ראש מינהל החינוך שנמצאת פה. אני רואה שכל הדסה, כל המציגים והמציגות הגיעו, המנחים והמנחות. יפה, המנחים מוכנים כבר? מוכנים על הבמה? וואו, מדהים. אז ניתן להם את רשות הדיבור. בבקשה. הבאים, מורים יקרים, אורחים נכבדים ואחרונים חביבים, התלמידים. לפתוח את מסיבת הסיום של מחזור נ"ה, אנו מתכבדים. חלף לו הזמן, קדם השעון, והנה הגיע זה היום. ממש כחלום נראה בעינינו כשלכיתה א' באבן העזר שמנו פעמנו. ידנו הקטנה אחזה בידימה, עם ילקוט על הגב צעדנו קדימה. עלינו כיתות בחלוף הימים, ועתה 6 שנות לימוד אנו חותמים. היום עומדים אנו נרגשים, אל סף הבגרות אנחנו ניגשים. עין דומעת, חלב שמח, בצד הפרידה עתיד חדש צומח. ישנו אחד שפעל, יזם ודאג, חיבר בין קצוות, תפר והרג. בליבו החם ושופע האהבה, בשנה האחרונה אותנו ליווה, הן כמנהל והן כמחנך הכיתה. המנהל הרב אילן זזון, בבקשה, נתכבד להזמינך לשאת דברי ברכה. כולם, ושוב ברוכים הבאים. לומר לכם, אני לא האמנתי, אבל אני מאוד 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 מתרגש, מאוד מתרגש. אני זוכר תהליך, ורק שנה אחת, אבל תהליך ארוך, ארוך, מדהים, של ילדים שחוו חוויות, עברו תהליכים חינוכיים, והגיעו לשלב שבו הם גם יכולים להציג תוצרים בגאווה, ולומר, הגענו לשלב של בגרות. הגענו לאיזושהי דרך חדשה לקראת הנדבך הבא באישיות שלנו. ממש לקראת גיל ההתבגרות שלנו, אנחנו עוסקים בנושא חשוב, מהתבגרות להתגברות. וכל החיים שלנו הם כאלה, כי הם מלאים בכל מיני אתגרים, בדרכים חדשות, שעיניכם נשואות אליהם בכל מקום שבו תפנו. לפעמים גם בקשיים, ולרגע, למרות שלא נעים. צריך לדבר על קושי שכל עם ישראל חווה. אי אפשר שלא לדבר על 3 ילדים שיצאו מבית הספר ולא חזרו הביתה, והרהרתי ביני לבין עצמי, אבל החלטתי לתת לזה מקום של כבוד, ואולי תפילת רבים תיצור משהו בשמיים. אולי תפילת רבים תשיב ילדים לביתם החם, ונקווה כולנו, דיברנו על זה רבות בכיתות, הילדים כתבו מכתבים מרגשים ביותר שנשלחו למשפחות, וביחד דיברנו על מה עושה טוב לעם ישראל, על איך אנחנו מתגברים על קשיים, וכאילו בניבנו שנצטרך להתגבר על עוד קושי, הגענו עכשיו לשלב שבו מראים תוצרים בכיוון הזה. אני מבקש ברשותכם שנאמר ביחד פרק תהילים ותפילה מעומק הלב. אני מבקש לחזור אחריי, אני אקרא פסוק פסוק. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך.
יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, שרה, רבקה, רחל ולאה. הוא יברך, ישמור ויציל את אחינו גלעד, מיכאל, בן בת גלים, יעקב נפתלי, בן רחל דבורה, אייל, בן איריס תשורה. בעבור שכל הקהל הזה וכל עם ישראל מתפללים בעבורם, בשכר זה הקדוש ברוך הוא ישמור ויגן עליהם מכל צרה ומצוקה ומכל נגע ומחלה, וימלא רחמים עליהם לחזקם, לרפותם ולחיותם ולהחיות את נפשם, ויקוים בהם הכתוב, לקרוא לשבויים דרור ולאסורים פקח כוח, וישלח להם במהרה רפואה שלמה מן השמיים, לרמח איבריהם ולשסה גידיהם, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בתוך שאר חולי ישראל השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. יהי רצון שתתקבל תפילתנו ברצון. וכאלה הם החיים שלנו. אנחנו עוברים מהמורה וקושי, אבל אנחנו ממשיכים לשאת את פנינו לעתיד, וכן, אפשר לחזור ולשמוח, כי זה הניצחון שלנו. ועכשיו נרים עינינו חזרה לעבר המטרה שלנו, לעבר ההתבגרות שלנו, לעבר גבורת ישראל שלמדתם עליה הרבה. היום חיילים גיבורים מסכנים את נפשם בשביל להציל ילדים אחרים שהם לא הכירו. מאיפה זה בא? מאיפה התעצומות האלה באות? איך אדם מסכן את חייו למען אדם אחר? מאיפה זה מגיע? זה מגיע מתוך איזשהו DNA, איזה משהו שיש לנו בדם לכל היהודים, שאנחנו תמיד ערבים זה לזה. זה מגיע מתוך אורח חיים, אתם עוברים את זה ונראה את זה בהצגה. אורח חיים שיש לנו, שהוא כל כולו התגברות. כשאדם קם בבוקר, הוא מתגבר על עצמו כדי לקום ולהתחיל את היום שלו בקדושה, ללכת להתפלל, או לעשות משהו עם החיים שלו בצורה של תועלת לאחר. החיים שלנו מלאים מהתגברויות. המצוות שמלוות את היהודי, הן מחשלות אותו ויוצרות אותו כאחד שמתגבר על עצמו. בפרשת השבוע היא מסתיימת בפסוק מאוד מוזר. הוא מוזר משני כיוונים. עם ישראל חונה בערבות מואב על ירדן יריחו, וכאן מסתיימת הפרשה. ערבות מואב על ירדן יריחו. מיד אחר כך, בפרשה שאחר כך, פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור, וכולנו מכירים את ההתמודדות הקשה של עם ישראל מול האויב המר הזה, שרצה לכלות את עם ישראל. והפרשה מסתיימת בפסוק א', לפי הספירה הנוצרית, כי הם אלה שחילקו את הפסוקים. אבל אצל היהודים זה הפסוק האחרון בפרשה הקודמת. ולמה? אפשר להסתכל על הפסוק הזה ולומר, עם ישראל הגיע לערבות מואב על ירדן יריחו, ובגלל זה עכשיו שונאים אותו. זה אפשרות א', ואז זה פסוק א'. אבל אפשר לבוא ולומר, עם ישראל הולך בדרך ארוכה. הוא רוצה להגיע לארץ ישראל, לארץ אבותיו. והוא הגיע לערבות מואב על ירדן יריחו. סוף, לשם אנחנו צריכים להגיע. אבל הפסוק הזה מוזר. ערבות מואב על ירדן יריחו. ערבות מואב זה משהו שקשור לאויבים שנמצאים שם מסביב. ירדן יריחו זה הכניסה לארץ ישראל. רגע, אז ערבות מואב האויבים שלנו, או ארץ ישראל? מה בין זה לבין זה?
כאלה הם החיים שלנו, ילדים. גם אתם לפעמים נמצאים בתווך בין בחירות. רגע, להישאר פה או להמשיך ולהתמודד? לפעמים כדאי להישאר, כיף להישאר במקום, בחממה שלך, בלי להתמודד. בערבות מואב על ירדן יריחו, בערבות מואב להישאר כאן, באזור הזה. למה לעבור עכשיו ולהתחיל להתמודד עם כל מיני קשיים שעם ישראל מתמודד איתם? זה לא פשוט לעשות את זה. הדילמה הזאת ליוותה את עם ישראל. הדילמה הזאת נמצאת אצל כל אחד ואחד מכם. ואתם בחיים שלכם תעברו עוד הרבה דילמות, וחלק מהם אתם עוברים ממש עכשיו. כולכם נמצאים לפני המעבר למקום הבא. נוח להישאר בבית הספר היסודי אולי, פחות התמודדויות אולי, קשיים שאני לא יודע לאן הם יגיעו בהמשך, מפחיד. דיברתי עם תלמידים וראיתי את החששות שלהם. דיברתי איתכם קצת, ראיתי ככה חשש לאן, ואם, והאם שם, והאם פה, ואם לא, ומה יהיה. כל החיים שלנו הם כאלה, אבל הם אלה שיוצרים אותנו גדולים. ואני מברך את כולכם שתזכו להגיע למקומות גבוהים עם ההתמודדויות, ותתגברו כדי להגיע למקום טוב. אני רוצה להודות לאנשים נפלאים שנמצאים איתנו פה, ועזרו וליוו אתכם במהלך הדרך. קודם כל, לאלה שמצטנעים ויושבים מאחור. קודם כל להורים שלכם שנמצאים פה מאחור ומצטנעים להם. אבל הם אלה שנמצאים בתוככם, אליהם אתם חוזרים תמיד, הם תמיד עמוד השדרה שלכם. כל הכבוד להורים המקסימים שלנו. אני יודע ואני רואה אמהות ואבות שמגיעים אליי ולפעמים עם דמעה בעין. אני רואה כמה חשוב להם שתצליחו, שתתקדמו, שתגיעו למקומות גבוהים. והנה הם פה לקראת המעבר שלכם, ואני רואה שוב את הדמעות בעיניים, והפעם דמעות של התרגשות לקראת השלב הבא. המורות המקסימות שנמצאות איתנו פה, ועכשיו מקבלות פרחים אדומים מהבנות, איזה יופי. אני רוצה להודות לכל מורה ומורה במקצועה ובתחומה. למורה הדסה מילר, מחנכת כיתה ו'. למורה הילד שנמצאת פה איתנו וחינכה את כיתה ו' בנים, הובילה אותם לדרך יפה. למורה מירב שעזרה לי בחינוך הכיתה, תודה רבה. באמת הרגשתי שאני יכול לשמש בשני התפקידים באחת, מכיוון שאת כל הזמן שם. באמת עוד פעם מחיאות כפיים למירב. ואגב, מירב לוקחת על עצמה אתגרים נוספים. היא הולכת לקראת אתגר של הקייטנה בקיץ ומובילה אותה בדרך יפה. נמצאת פה איתנו אישה יקרה שמצטנעת לה, אסור לי להגיד יותר מאשר שהיא אימא של יובל. כך גזרה עליי אימא. אז אימא של יובל עשתה את הדברים הנפלאים שאנחנו רואים פה, וקישתה וארגנה והכל בצנעה. אגב, היא מייצגת הרבה אימהות נוספות שבמהלך הדרך כל אחת מהן הביאה משהו איתה, וטיפה ועוד טיפה יוצרות את הים הגדול של אבן העזר. כל הכיבוד פה הוא שלכם, כל הדברים הנפלאים. כל אחד שואל במה אפשר לעזור, איך אפשר לקדם את הילדים. ברוך השם, ואנחנו יכולים לומר לכם, הורים יקרים, תודה רבה לכם. אנחנו כמורים, תודה רבה לכם ששמחתם עלינו להיות השליחים שלכם, ונקווה שדרך טובה לפנינו בכל אחד מהמקומות שתלכו אליו, ותמיד אתם יכולים לחזור לבית החם באבן העזר ולבוא ולבקר. ויש לי פה איזו הודעה מבחוץ.
אוקיי. איפה המנחים שלנו? אני רוצה להחזיר לכם את המיקרופון. מנהל בית הספר, אנו מאחלים לך המשך הצלחה במלאכת החינוך ובהעמדת תלמידים הרבה בבית ספרנו. אנו מתכבדים להזמין את ראש מינהל החינוך במטה יהודה לשאת דברי ברכה ואמרי שפר. גברת שרונה ברנס, בבקשה. היי! שמתי לב שיש לנו 55 בוגרים ונ"ה זה 55, אז רק 5, שיהיה רק טוב תמיד. אני חייבת להגיד שאני מאוד נרגשת להיות כאן. בשנה האחרונה בית ספר אבן העזר עבר שינוי מאוד מאוד מרענן. אני מרגישה שגם הילדים חווים אותו ככה בתחושה של גאווה מאוד גדולה, וגם אתם ההורים בוודאי חשתם בכך. לשמחתי הרבה אילן לקח על עצמו את ניהול בית הספר, ואני יכולה להגיד שהקשר שהוא יצר עם המורים, עם התלמידים ועם ההורים הוא באמת ראוי להערכה ומוביל את בית הספר למקומות חדשים. מגיע משפט. לתלמידים האהובים שלנו אני רוצה להגיד שכמו שעם ישראל בתקופה הזאת בפרשת השבוע נמצא אוטוטו לפני כניסה לארץ ומתחיל להתכונן, אתם למעשה עברתם 6 שנים מאוד מיוחדות כדי להכין את עצמכם גם לבאות, ואתם בוודאי מאוד מתרגשים. אני רואה קצת את החשש בעיניים. רוב התלמידים במחזור הזה רשומים הבנים בישיבת נחשון, שהיא הפכה להיות הישיבה של מטה יהודה, גם נותנת מענה למי שרוצה יותר בסגנון של תיכון דתי, וגם מי שרוצה לימודים תורניים, ואנחנו נלווה אותם, אנחנו נלווה אתכם, אתם הילדים שלנו בתוך מטה יהודה גם בהמשך. ולבנות שהולכות חלקן לעמית שחר וחלקן לנוגה, אני מאחלת המון הצלחה. ואני רוצה להגיד שאנחנו לא נפסיק לעמול, ראש המועצה משה דדון וצוות מינהל החינוך, כדי שנקים אולפנה בתוך מטה יהודה, וזה התפקיד הבא שלנו, אז אנחנו לוקחים את זה כמשימה. הורים יקרים, אני מאחלת לכם המון נחת, שתגדלו אותם בשמחה, שתרגישו שאוהבים אותם בתוך המערכת, שתרגישו שהילדים שלכם פורחים, מביאים את עצמם לידי ביטוי, ותראו מהם המון נחת. אז זה קודם כל עבורכם, כי אתם אלה שתהיו איתם לאורך כל הדרך, אליכם הם יחזרו. מגיע להורים שלכם. צוות חינוכי, תמשיכו לעשות, תמשיכו לראות ברכה בעמלכם. מי ייתן וכל מה שאתם עושים, תוכלו לראות את זה עוד שנים קדימה, ואני בטוחה שאתם תוכלו לראות פירות טובים מהילדים שלנו. ולכם ילדים אהובים, תעלו, תצליחו, אל תחששו, תלמדו, תהנו, תתנדבו, תעשו דברים שאתם אוהבים, ותשמרו על עצמכם. שיהיה לכם ערב מקסים ונפלא. עוד שתומך בנו, מלווה אותנו. שרונה יודעת כל מה שקורה בבית הספר. אין משהו שלא עובר דרכה. אנחנו שומעים כל הזמן משובים ותמיכה ועצות טובות, והיא פותחת לנו פשוט הרבה מאוד דלתות. מגיע על זה יישר כוח עצום. כמובן מוביל בראש משה דדון, שיכולתם לראות אותו בפרסומים האחרונים, איך שהוא הגיע לבית הספר ופרגן לנו, והגיע ועבר בין ההורים. זה פשוט מרגש. לא כל ראש מועצה נמצא במקום הזה. הרבה פעמים אתם רואים אנשים מורמים מעם, אבל פה יש לך אדם שמסתכל על הדברים בגובה העיניים, מתבונן על הדברים, עוקב, שומע. אין הורה שמגיע לדלת שם של ראש המועצה והוא לא מקבל אותו. איך יש לו זמן לדברים האלה? אבל זה קורה, כי יש לנו מועצה כזו. יישר כוח עצום. בבקשה, תודה רבה. תודה רבה על הברכות והחמות. בשנתיים האחרונות ליוותה אותנו הבנות המורה הדסה. בעבר בנחישות את כיתתנו לימדה, במסירות אותנו לערכים קדמה. נזמין את המורה הדסה לשאת דברי פרידה וסיכום.
בית הספר הנכבד אילן, ראש מינהל החינוך גברת שרונה ברנס, צוות המורים, הורים ואורחים יקרים, ואחרונים חביבים, תלמידים ותלמידות אהובים. עומדת אני פה היום בשמחה ובהתרגשות ששזורות זו בזו, מחנכת בנות מחזור נ"ה של בית הספר אבן עזר. ליוויתי את הבנות בחינוך במשך שנתיים, ובשנה האחרונה הייתי אחת מצוות המורים של הבנים. כעת, משמסתיימת לשנת הלימודים ונגמרת תקופה בחיים, עוזבים את בית הספר היסודי ונפרדים. וזו דרכו של עולם, שכל מה שמתחיל גם נגמר, וכל מה שנגמר שוב מתחיל מחדש, מעגל שאיננו נסגר. מסלול חיינו ארוך ופתלתל, אך מדי פעם לצד הדרך ניצב לו ספסל, שמזמין אותנו לנוח, להתבונן פנימה ולהישיר מבט אל האופק קדימה. והנה הגעתם לכזאת תחנה, והיא מושיטה יד ומזמינה. אני כמורה יושבת מולכם בכיתה, מסתכלת עליכם ומביטה. אינכם בני ובנות 12 בערך, עשיתם עד היום כברת דרך. הגעתם כילדים וילדות לבית ספרנו, והפכתם לנערים ונערות מול עינינו. בחממת אבן עזר ציינו לכם לצמוח, ועכשיו הגיע שעתכם לפרוח. אלו ימים מוצפי רגשות, ציפיות, תקוות וגם מעט חששות. אתם נפרדים מאנשים מוכרים ומתחילים בפרק מרובה אתגרים. העמסנו עליכם את מיטב הציוד, ועכשיו עליכם למצוא לכם ייעוד. צעדו באומץ, באמונה ובבטחה, ותמיד תראו בעמלכם הצלחה. לא נותר לי אלא לברך אתכם ואת הוריכם. יהי רצון שתשרה ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. צעדו מחיל אל חיל, תוך קיום מצוות ויראת שמיים. יהי השם עמכם, וירבו מכם הוריכם, נחת עד בלי די. ממני מורתכם האוהבת. מורה הדסה היקרה על האיחולים והברכות. תודה מכל הלב על הברכות והאיחולים. המשיכו בהשקעתכם הנדיבה בתלמידים. ולא נשכח להודות בפה מלא שירה ותודה לצוות החינוכי שדואג לקידומנו ימים ולילות בשמחה. תודה מיוחדת לוורדה המזכירה, שלכל אחד פנים מהירה. וגם לאבי, אב הבית המסור והסבלן, שלכל בקשה פנוי ואף פעם אינו נרגן. ובל נשכח את לינת הנחמדה, שעוזרת בשמחה ובכל לב, לה אנו מוכרים היום תודה. לחלוקת השי ותעודות הגמר, נזמין אחר כבוד את המנהל והמחנכות. זה הזמן הנכון לכם ההורים להכין את המצלמות. ראשון ברשימה, אליה בראל. מזל טוב, ליה. ליטל אברהם. גל אליהו. מירב אברהם. זיו אליהו. אורון אלמליח. סתיו אוזן. נדב אקווה. שני עזרי. לידור
השארי. עמית אקריש, לא שכחנו אותך, איפה אתה? שיר אלה. זהו בנות, זהו. יעל אליהו. אריאל בשן. איציק! אביה סולי. נועה סולין. אלמוג גפסי. אדר אסור. יצחק? רועי גנון. מורן אסור. דן דדון. ליטל ארד. דרור דמרי. שי ביטון. אליה חברוני. אליה. מעיין ג'אמו. מיכאל חג'בי. נועה ג'אמו. סליחה אמא. נועם חלפה. אופיר דוד. יובל יהושע. נועה רשיש. שקד יהושע. ליאן זעפרני. אורית מור. אביב מרדכי. רון יוסף. נועם סער. דן. מעל יצחק. איתמר עובד. לירז יצחק. יצחק שושן. נועם יצחק. שני לוי. שקד שרוני. שיראל אולי. נוי מרדכי.
שני רביב. ואחרונה חביבה, אושר מצבי. מורה איילת רוצה לומר מספר דברים היוצאים מן הלב. מורה איילת יצאה לשנת שבתון, אבל הובילה בגאון את כיתה ו' בנים, ואנחנו נשמח לשמוע. טוב, ו' בנים, אני מדברת אליכם. טוב, קודם כל אני מאוד מתרגשת לעמוד פה. בלי לשים לב, הזמן חולף ואתם מסיימים את בית הספר. שבשנה האחרונה לא הייתי איתכם, תמיד הייתם אצלי בלב, וקשה לי מאוד להיפרד מכם. בזמן שחינכתי אתכם, ניסיתי להיות קשובה לכם, לשאיפות שלכם, להתלבטויות שלכם, לעצב ולשמחה של כל אחד מכם. היו ימים טובים יותר והיו ימים פחות טובים, אך בעיקר היו לנו המון רגעים יפים. רציתי להרחיב לכם את האופקים, להקנות ידע כללי, ערכי משמעת, יכולת לקחת אחריות ולסייע לכם לפקוח עיניים ולהתפתח להיות אנשים בוגרים. אני מקווה שהצלחתי בכך, לפחות בחלק מהדברים. הסתיים פרק חשוב בחייכם, ועומדים להיפתח בפניכם פרקים חדשים ומרתקים לא פחות. השכילו לבחור בשביל הנכון וצעדו בו בבטחה, גם אם לא תמיד תהיה זו הדרך הקלה, אך תמיד עשו זאת במחשבה תחילה. המשיכו לנסות, לחפש, לבדוק וללכת אחר מצפונכם ואחרי הערכים שלכם, ויהיו מאושרים במעשיכם. אני מאחלת לכל אחד מכם שתזכו להגשים את כל משאלותיכם. בהצלחה רבה רבה בהמשך. נמכרו אצלילים. את לב הערב הזה אנו מתחילים. בסופו של סיום מפציע ההתחלה, ההתמודדות תפנה לא תמיד קלה. גם אם מעבר הבוגרים לחטיבה אחרי מבטיח, האם זה אומר כי כבר פרסום לכבודם של השטיח? לפני הכל, ברצוננו להודות לבמאית עידית על ההפקה, העבודה, התחרות והאורח הטובה. ויחד איתה תבוא ותעלה בעצרת התפאורה גלי יהושע שעמלה והשקיעה, ועל כך כבוד גם לה מגיע. ילדים, תזהרו פה. אתה רואה לצלם אותנו? אושר, תעביר רגע ליד הבמה, צלם אותנו. צלם אותנו. בסדר. מה אני עושה? צריך להיות אדם מיוחד, ואנחנו בחרנו את עידית למן, שמובילה קו מדהים עם הילדים, היא עברה איתם תהליך חינוכי מדהים, ואת התהליך הזה הם הצליחו ליישם בהצגה. אפשר להרגיש בילדים, בהתנהגות שלהם, בשיח שנוצר מסביב לתהליך, את העבודה המדהימה שעשתה איתם עידית, ואנחנו כבר יודעים שאנחנו רק פתחנו דרך חדשה עם עידית, בעזרת השם לעוד שנים רבות. תודה רבה לעידית על העבודה המקסימה. אני רוצה גם להודות לה שהסכימה להוביל גם את המחזור הבא. עידית, כמה מילים משלך ונתחיל בהצגה. ערב טוב, אני מאוד שמחה לראות אתכם. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם שהילדים שלכם, הורים יקרים, קודם כל תודה שיצא לי להכיר את הילדים שלכם. יש לכם ילדים מקסימים, גם הכיתה של הבנים, גם הכיתה של הבנות, נורא נהניתי לעבוד איתם. בית ספר מקסים, מנהל מקסים, היה לי כיף לעבוד פה, אז תודה רבה. ואני מאחלת לכם הצלחה, אני פונה אליכם תלמידים, אני יודעת שיש לחץ לפני הצגה, הלחץ הזה הוא דבר טוב. כששחקנים מאבדים את הלחץ, ההצגה לא מעניינת. הלחץ הזה הוא אנרגיה, הוא טוב, תלכו עם הלחץ הזה ותעשו הצגה טובה. ודבר אחרון, הילדים עשו פה איזשהו תהליך מאוד ארוך, שזה באמת הדבר שהכי נהניתי ממנו, שהילדים בעצם עבדו לאורך תקופה של חודשיים בערך, עבדנו, והם פשוט עשו, הנושא שלנו הוא גבורה, על
פשוט עברו תהליך של גבורה בזה שהם לא קיבלו כל אחד בדיוק את התפקיד שהוא רצה, והיו צריכים לקחת אחריות ולהגיע לחזרות, ובזמנים שזה מבאס, ולהבין מתי שהם רוצים מתים לעשות חזרה על שיעור מתמטיקה, זה בדיוק מתי שאני לא לוקחת אותם. והם היו צריכים להבין את זה ולקבל את זה, ודווקא כשהם רוצים להיות בשיעור ספורט, אני לוקחת אותם. אז הם היו צריכים להבין את זה ולהתמודד עם זה, והרבה מזה זה גם, הרבה מהגבורה זה לעלות על הבמה כשהם מפחדים וכשהם לחוצים. ואני רוצה להגיד שאנחנו נבין, גם אם יהיו דברים, פתאום מישהו שוכח טקסט, משהו, אנחנו תמיד נבין הכל, ואתם בסדר ואל תלחצו, אוקיי? העיקר אל תלחצו. ודבר אחרון, ההצגה מורכבת מקטעים, רצף של קטעים שונים, שבנושא של גבורה שביניהם יש קטעי קישור. אבל זה לא הצגה עם מבנה אחד של סיפור אחד, אז אל תתבלבלו, זה סצנות קצרות, קטעים שונים, בסדר? טוב, תהנו, ערב טוב. לאחר מאמץ והרבה השקעה ממושכת, מעלים אנו לפניכם את המסכת. איזהו גיבור. כלום, סתם ישבתי כאן ואכלת שוקולד. חס וחלילה, איך, אני שונא שוקולד. ממתי אתה שונא שוקולד? אני אף פעם לא אוכל שוקולד, מאז ומעולם. אני ראיתי אותך, אין לך בשביל מה לשקר. אוקיי, בסדר, אז אכלתי שוקולד. טוב, אז מה? אתה לא זוכר מה הרופא שינם אמר לך? בשום אופן לא לאכול שוקולד. גם ככה כל הפה שלך מלא בסתימות. אמא ואבא התעשו נורא. אני לא אשם, הוא היה מונח כאן השוקולד, והוא קרא לי. בטח. נו באמת! אני הולכת להגיד לאמא, היא בטח תיתן לך שבוע בלי חברים בכלל. תעזבי את אמא, היא ישנה. פחדן. אני פחדן? את כל היום אמא, על כל דבר שקורה. ולי את קוראת פחדן? אוקיי. אמא! תעירי אותה! היא בכלל לא ישנה. אז היא באמצע משהו, תעזבי אותה. פחדן. אבא! אבא אמר לא להפריע לו. מתי הוא אמר את זה? לא זוכר, אבל הוא אמר. אמא! אבא! יקר לכם מלא שוקולד! איזה גיבור מנסה. איזה גיבורה, כל דבר בעולם יש אבא ואמא ואבא. מה קרה שוב? לא אותם קוראת לכם כל הזמן. מה? אני חושבת שאי אפשר לחגוג להכיר ברות והם ככה מתנהגים. אני חושב שאי אפשר לחגוג לראות בתים ואני ככה מתנהגת. זהו, החלטנו. אנחנו מוכנים לחגוג לכם בחוץ בבת מצווה ביחד והתחשבות בכל מה שתרצו לבקשו. רק בתנאי ש... לפני שתלמדו להסתדר אחד עם השני. בשביל אנחנו מטילים עליכם משימה. עליכם לכתוב דרשה. דרשה על מה? אתם צריכים לכתוב דרשה. דרשה על גבורה יהודית. על מה? על גבורה יהודית. אנחנו בטוחים שתצליחו. בהצלחה. הכל באשמתך. להיות גיבור זה לעשות מה שאתה רוצה ולהרביץ למי שמעצבן אותך. לא נכון. את פחדנית בעצמך.
אני לא מפחדת מהחושך. אני לא מפחדת ממכשפות. מפלצות. אני לא מפחדת מסרטי אימה. אני לא מפחדת משבלולים. אנחנו גיבורות. אתם צריכים מחר לקום לבית הכנסת ונתגבר על העצלנות שלכם. אל תדאג אבא, אנחנו בטוח נגיע מחר לבכנסת. אנחנו גדולים וגיבורים אמיתיים. אז מה, אנחנו נשאר ערים כל הלילה? מה השאלה, גיבורים או לא? לא יודע, אבל אבא כל כך רוצה מחר שנבוא לבכנסת. נשאר ערים כל הלילה וגם נלך לתפילה מחר. ומה נעשה כל הלילה? מה תורה? אולי נשחק כדורגל? אוקיי. אני גיבור. בוקר טוב חמודים, קומו, הולכים לבית הכנסת. הפלטתם 3 ראשים מצד ימין. מה איתך אורי? עוד 5 דקות, סבתא. אבל זה אבא. בסדר, סבא משה. הייתם ערים כל הלילה? אמרתי לכם שאתם צריכים להתגבר על העצלנות שלכם ולקום לבית הכנסת. עכשיו אתם בכל זאת תקומו. לא, אנחנו רוצים לישון, לא, אבא. לא, לא. אבא! איזה גיבורים, היו ערים כל הלילה, וואו. מה גיבורים בזה? את יודעת איך זה קשה להיות ערים כל הלילה? וככה לאכזב את אבא שלהם? את כל הזמן מדברת שטויות. שוב אתה מנסה להרביץ לי. אני לא מפחד ממך, אני גיבור. להיות גיבור זה לא סתם לא לפחד. להיות גיבור זה להתגבר על הפחד. זה אותו דבר. כשאני אהיה גדולה, אני רוצה להיות גננת כדי ללמד את הילדים הקטנים להתגבר ולא להרביץ כאלה יום, שלא יעשו כולם כמוך. כשאני אהיה גדול, אני אהיה חייל. אני אצא לקרב, אהיה גיבור אמיתי. בטח. יאללה. עד עכשיו עשינו אימונים, והנה מגיע סוף סוף הקרב. אני יודע שכולכם גיבורים ומאחל לכם בהצלחה. ביחד נביס את האויב. האם אתם איתי? 2, 3! 2, 3! 2, 3! חיילים, נא להגיע לכאן. אם מישהו מכם מפחד, שילך עכשיו הביתה. אנחנו הולכים לשטח וזה הולך להיות מסוכן, ואני לא רוצה שיהיה כאן מישהו שיפחד ויוריד לי את המורל כל העולם, זה ברור? אני צריך מתנדבים אמיצים. מי מוכן להתנדב? מי שמוכן להתנדב שילך צעד קדימה. זו משימה קשה. מי שבטוח שהוא מוכן להתנדב שילך שוב צעד קדימה.
לישון על אבנים. אם ככה, מה שאני הולך לומר לכם היא משימה פשוטה ובטוח שלא תסרבו לה. אנחנו נהיה בשטח לבד, בלי תורן למטבח, ולכן אני צריך שכל מי שיתנדב יבשל ארוחת ערב, והכי חשוב לשטוף כלים. מה אתם עושים? כואבת לי הבטן, ואם אני אבשל כולם ידפקו ממני. לא כדאי לכם שאני אבשל. לא כדאי לכם שאני אבשל. לא רעב בכלל. איזו מין משימה זו? בשביל זה באנו לשרת בקרבי? לשטוף כלים זה לא תפקיד של לוחמים. איפה אריה? אני כבר רוצה להילחם. תנו לי את הרובה. אני רוצה להסתער. זה מה שצריך עכשיו, לבשל ולשטוף כלים. הבנתם? לא רוצים? לא צריך. שערו רעבים. אויב עדיין לא הגיע. בינתיים נמשיך להתאמן. עמוד דום! להצדיע. בוא נתאמן על הליכה. 3, 4, ו... אין לי כוח. אז אני מבין שאתם רוצים לבשל לכולנו? לא רוצים בכלל, מפקד. יופי, אם ככה נמשיך באימונים. כולם נרוץ במקום. עכשיו שכיבות צמיחה. אפשר לעשות עצירה קטנה באימונים? הפסקת אוכל למשל. אני מבין שאתם רוצים לבשל לכולנו? לא רעבים בכלל, מפקד. יופי, אם ככה כולם להרים את הנשק. לכוון. לראות! עוד פעם! לא יכול יותר! אני כבר משתגע. בא לי להקיא. אני מבין שאתם רוצים לבשל לכולנו? יופי, האויב עדיין, אם ככה נמשיך לעשות את האימונים. האויב עדיין לא הגיע. רגע, הנה האויב הגיע סוף סוף. הרגע שלא חיכיתם כולכם. תזכרו להיות חזקים תזכרו להיות חזקים, יחד נביס אותו יעל. 3, 4 ולהסתער! חיילים, מה קורה איתכם? קומו, אויב מנצח אותנו! הם הרבה יותר מאיתנו, אין לנו סיכוי. כן, ואנחנו שטפנו כלים כל היום, בזמן שהם בטח התאמנו. אולי כדאי שנברח, אני מפחד. אז תתגבר על הפחד, אין ברירה, בוא נתקדם. אתה צודק, אין ברירה. 3, 4 להסתער. מה זה, למה הם כולם על המחבר? לא יודע, אולי זה תחתית, בוא נראה לאוויר ונראה אם זזים. עוד פעם תראו! שלהיות גיבור זה להתגבר? בדיוק. להיות גיבור זה אומר להתגבר. אני חושב שאת צודקת. הזכרתי שכתוב במסכת אבות, איזהו גיבור הכובש את יצרו. לא סופרת יקר. אני צריך להיות גיבור. מה נעשה עם הדרשה הזאת? אני יודע. אני ארשום איך אני מתגבר על השוקולד. נכון שוקולד? אבל זה צריך להיות על גבורה יהודית. גבורה יהודית? מה זה בכלל? חשבתי שזה צריך להיות סתם על גבורה. אוף! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הכל נהיה בדברו. מה עשית שוב? לא. אמא! אבא! להתגבר ואל תרביץ לי, אוקיי? בשביל זה אני צריך להיות גיבור מאוד מאוד מאוד.
ואת היהדות. מי להשם אליי? ללכת אליו, לא ללכת. אולי מרדכי צודק, והשם סידר את הדברים בכוונה שאני אהיה מלכה רק בשביל הרגע הזה, ואולי אני יכולה להציל את היהודים. גם אם המלך יהרוג אותי, אני חייבת לפחות לנסות. בבקשה תתפללו ותצומו עליי. הכל קרה כל כך מהר. הוא ביקש מים אז נתתי לו חלב. הוא הלך לישון והחלטתי עליו את הבוקר. חזרנו מהעבודה יפים כל כך. פתאום התחלנו להיזכר ולהבין מה התאריך היום. זה היה ליל הסדר. איזה עבודה קשה. כל יום זה נהיה גרוע יותר ויותר. הוא היה כל כך מופתע. יהודים, נערוך סדר קרא מישהו, אבל היו שם כל הפקידים והקצינים הנאצים. איך נוכל לעשות את זה? פתאום שמענו עוד ועוד קולות של אנשים קוראים ואומרים, נערוך סדר ויהי מה. אבל למרות כל העבודה הקשה, אני לא משנה את השם שלי ושומרת על הלבוש שלי. מכפר דרום ועד תל אביב. הייתי בסך הכל בת 16. לקחתי ילד אחד על הגב וילד אחד על הכתפיים. כדי שהילדים לא ירגישו, ואז נתגלה. אז נתנו להם תרופה שהם היו עוד יותר כבדים, אבל אני לא התלוננתי. ידעתי שאני מצילה חיים של שני ילדים. הדרך עוד הייתה ארוכה. בדרך לארץ כמעט תפסו אותנו הבריטים. ניצלנו בנס ממש. רק ירדנו בארץ, עוד לא הספקתי לנשק את האדמה, וכבר שמו לי רובה ביד. וואו, הם באמת גיבורים. כן, אבל הייתי רוצה להכיר לפחות אחד מהם קצת יותר. איך קוראים לך? איתן גלון. ואיך הגעת לכאן? רפי גיבול המליץ לי להגיע אליך. כמובן אחרי שהשביע אותי לא לגלות שום דבר. מה אתה יודע על פלוגת הימאים? אני יודע שאתם נלחמים נגד הבריטים כדי לאפשר לאוניות עם מעפילים יהודיים להגיע לארץ לשלום. חשוב שתדע שהכל מאוד מסוכן. אתה יכול להיפצע או אפילו למות. אני מבקש לחשוב פעמיים שבטוח רוצה להסתרב. אני חשבתי על זה המון ואני בטוח. אני לא מפחד מהסכנות. אני רוצה לעשות כל מה שאפשר כדי שתוכל לקום מדינה יהודית. בדרך כלל אני מקבל לך דרך מהר. אני חייב להגיד לך שמאוד התחשבתי לך לטובה. אני מקבל אותך לימאים, אני מקווה שלא תתחרט. אני מבטיח לך שלא תתחרט. ולא רק זה, אני אתן לך תפקיד מאוד קשה למרות שאתה חדש. יופי. אין לי ברירה. יש לנו מישהו שכמו שצבק בכלא. הוא היחיד שיודע לאן האונייה הסנונית הולכת להגיע. נמסור לו את הפתק הזה. ותנסה להביא ממנו פתק חזרה איפה האונייה תהיה. אחרת הבריטים יטביעו את כל היהודים שעלו לאונייה. אני צריך תמונה שלו. בבקשה. חשבת שאתה תגלה להם איפה בדיוק האונייה תהיה? אני בחיים לא אגיד לך. זו לא שאלה של זמן. אתה יכול לגלות לי עוד זמן רב. מה זה? מה אתה עושה פה? אני לא יודע מה אני עושה כאן, אני סתם הלכתי כאן. מי אתה? קוראים לי משה צברי. משה מה? משה צברי. אתה אמור להיות בחדר מספר 32. איך בדיוק ברחת משם? ועוד במשמרת שלי, אני אדאג לזה שאתה לא תצא משם לעולם. אבל יש כאן שתי משה צברי. איך אני אדע בדיוק מי זה משה צברי הנכון? למי קוראים משה צברי?
זה משה צברי? אני. עוד יהרגו אותי פה. לך יש כאן צלקת, לך אין. אתה. איך בדיוק נכנסת לכאן? למה אמרת לי שקוראים לך משה צברי? כי קוראים לי משה צברי. למה יש לך בגדי אסיר? זה בגד של אסיר? אני בכלל לא ידעתי שזה בגד של אסיר. טוב, תלך מפה ושאני לא אראה אותך לעולם. המשמר יציג את נשקו. עצל, שב! היום נכיר אנשים שנלחמו במלחמות ישראל. הראשון שנכיר הוא אלמוני. אלמוני? אלמוני מה? מה שם המשפחה שלו? אלמוני. איזה מין שם זה אלמוני? זה לא שם. אז איך קראו לו? אף אחד לא יודע, בגלל זה הוא אלמוני. אלמוני זה אומר שאף אחד לא יודע את השם שלו. אתה מבין? איך יכול להיות שאף אחד לא יודע איך קוראים למי שקבור כאן? תנסה לדמיין את זה רגע. אנשים יורדים מהאונייה. חלק מהם שרדו את השואה. ישר שמים להם רובה ביד ואומרים להם על מי לראות, וזהו. בלי שאף אחד יכיר אותם, הם נלחמים למען המדינה. חלק מהם נשארים חיים וחלק מתים. ואלו שמתים, אף אחד אפילו לא יודע איך קוראים להם ומאיפה הם באו. אבל הם בהחלט גיבורים וחשוב שנזכור אותם. ועכשיו נעבור למצבה שיש כאן לאלו שנהרגו ברובע היהודי. יש שם מישהו שנהרג בשנת 1948 ואליו אני רוצה להתייחס. קוראים לו ניסים גיני. למה דווקא הוא? הרי כולם גיבורים. זה בגלל שהוא היה החייל הצעיר ביותר שנהרג במלחמות ישראל. בעצם הוא היה רק ילד. ניסים גיני גר ברובע היהודי, וכשהגיע לגיל 9.5 התחילה המלחמה, והפסיקו ללמוד בבית הספר. הוא ראה את כל חבריו נלחמים, ורצה גם כן להילחם ולעזור, למרות שזה היה נורא מסוכן. להילחם בגיל 9.5? הוא היה גיבור, למרות שהוא היה רק ילד, הוא לא ויתר, הוא רצה להילחם ולעזור. אנשים נלחמו בהרבה מקומות, אבל הבעיה היא שהם לא יכלו לעדכן אחד את השני על מה שקרה, כי לא היה להם טלפונים. אז הוא החליט לעבור בין כל המקומות ולהעביר עדכונים ומסרים. ככה, בין העיריות, עד שיום אחד, אחת העמדות שהגיעה אליה נפלה בידי הערבים, והרגו את כל מי שהיה בה, וגם אותו. יקיר, קיבלתי שיעורי בית מוזרים. יופי לך. נו באמת, יקיר, אני צריכה עזרה. אז לכי ותחפשי, מישהו שיכול לעזור לך. חיפשתי ומצאתי. איפה? לא. לי יש מספיק שיעורי בית מוזרים משלי. נו באמת, יקיר, זה שיעורי בית במדעים, לעשות דגם על האטום. ואתה טוב באמנות, ואני לא ממש. אז מה אכפת לך לעזור לי? אני אעזור לך אחרי זה בשיעורים בהיסטוריה שאתה שונא. אני מבטיחה. בקושי יש לי זמן לעצמי, אין לי זמן לבזבז על לעזור לאחרים. תודה רבה. על לא דבר, באמת על לא דבר. מה זה? אמרת שאתה לא רוצה לעזור לי, נכון? בסדר, אבל... נו, אתה באמת לא יכול. חכי עוד כמה שנים שתהיה בצבא. אבל אני רוצה להיות גיבור כבר עכשיו. זאת בעיה. רגע, יש לי רעיון. אני לא צריך לעזור לעם שלם. מספיק שאני אעזור לך. איפה שיעור בית שלך? מה אמרת? לא שמעתי. השיעורי בית שלך. חדש. הנה. בוא. תראה, אני חשבתי לעשות משטח של קרטון
נו, ואז לעשות עליו קלקר. שהיה ממש קשה להחליט מי מקבל איזה תפקיד. כולכם הייתם מאוד טובים, וזאת הייתה התלבטות קשה, אבל מישהי הייתה חייבת לקבל את התפקיד הראשי. הראשי? זה בטח אני. את חושבת אין לך שום סיכוי, זה ברור שזו אני רציתי להיות המלך. זה לא המלך, זה המשרת, התפקיד הכי חשוב. מה, אתם באמת לא מבינים? אני רציתי להיות המלך! קריה המלך, הוא משרת, אני התפקיד הגדול וזהו. המנחה? אני בטח אהיה המנחה. אני רציתי להיות המלך! המנחה? אני בטח אהיה המנחה. לתפקיד המנחה בחרתי את אושר! אושר! מה, למה? אני רציתי להיות המלך! מלך! ולתפקיד המשרת בחרתי את ליאור! מה, ליאור? היא לא יודעת לשחק. אם תדברי ככה בכלל לא יהיה לך תפקיד. כאילו מה נשאר בכלל? מה אני עושה? את הלחשנית. מה זה בכלל לחשנית? זה, אם מישהי לא זוכרת את הטקסט שלה, את לוחשת לו אותו. אוף, איזה מין תפקיד גרוע זה! בחרתי את שלושתכם לתפקידים אלו, בגלל שאתם הייתם אחראים.
יקרים, קבלו במחיאות כפיים את הילדים שעבדו קשה על עבודת סוף שנה שלהם. אושר, למה את לא נכנסת? כי אף אחד לא הבין את המוזיקה, לא ידעתי שצריך להיכנס. תיכנסי, טוב? להיכנס? נו! קהל יקר, קבלו בבקשה במחיאות כפיים את הילדים שעבדו כל כך קשה על ההצגה. אוף, הבמאית הזאת, יאללה גם כן. זה כל כך קשה להיות מלך. משרת? כן, אני מלך. בבקשה תגרד לי בגב. כן, אני מלך. למרות שאתה רק המשרת שלי, אני רציתי לדבר איתך על עניין צבאי חשוב מאוד. כן, אדוני המלך, על מה אדוני המלך? אני רציתי לדבר איתך על עניין צבאי חשוב. אורה, איפה את? אני שמעתי את הטקסט, לא אורה! מה זאת אומרת? איפה את? לאן הלכת? אורה! מה, דווקא עכשיו? טוב, לא משנה, בואו נעבור לקטע הבא. אושר, למה את לא נכנסת? אושר. להיכנס? כן. אני רציתי להיות המלך! רציתי להיות המלך! אם מישהו לא מתגבר על הרצונות שלו, הוא מבין שצריך אותו דווקא בתפקיד שלו! אז ככה, היא הלכה די כבר, אין לי כוח! רעות! שלום. כואבת לי הרגל. אז מה את אומרת שכואבת לך הרגל? כן. נו תביא את הניירות. בואי נזיז את הרגל. די, זה כואב. יש נקע. טוב. לאן את הולכת? הביתה. זה נקע חמור. נקע חמור? חמור מאוד. חמור מאוד? דוקטור דניאל! כן. אני כמעט לא רעבה, ויש לי לפעמים חום. אלו כל הבדיקות? לא, יש עוד. יש לך EBV. לי EBV? כן. נראה לי שאת טועה. לי אין EBV. לא, אני לא טועה. יש לך EBV. אז מה אני אמורה לעשות עכשיו? את צריכה הרבה לנוח ותישארי תחת השגחה. דוקטור! כן. שלום. אני בקושי מצליחה לנשום.
והיא משתעלת הרבה? כן, כמעט כל הזמן. עוד משהו? לא. טוב, תודה דוקטור. לאן את הולכת? הביתה. רגע, אבל את לא בוכה? למה שאני אבכה? לא יודעת, כל האחרים הגיבו ככה. אם אני אבכה, זה לא יעזור לי, אין שום טעם לבכות. עדיף לצחוק. קרה לי. למדת את זה באוניברסיטה? לא. אני לא ליצנית רפואית. את בטח עובדת עלינו. לא, אני חולה באסתמה חמורה מאוד. חמורה, ממש חמורה. אוי ואבוי. לא נכון. יש לי שבר ביד. לי יש מחלת הנשיקה. EPV. לי יש נקע חמור ברגל. לא נורא. מה לא נורא? הייתי ממליצה לכם לצחוק מאשר לבכות, יותר טוב. למה? תגידי, מה נרשום במדרשה הזאת? תגידי, אולי נרשום על חיילים. יש לך זוכרת שחשבנו על חיילים מקודם? נכון, זה באמת גבורה. כן, אז אולי... לא, אני לא יודע מה נעשה. טוב, נו, אז אולי נחשוב בינתיים, ואז נחכה. תחשוב, סבבה, חיילים. טוב, חיילים. המורה, אל תשבי. מה עכשיו? את מסתירה לי את הלוח. המורה, בבקשה, אל תשבי, תסתירי לי עכשיו מהלוח. מה עכשיו? שוב את הכיסא. המורה, אל תשבי. מה? למה? כי אני אסתיר לך את הלוח? לא, כי הכיסא הזה נראה לי ממש לא נוח. אולי אני אלך להביא לך כיסא אחר? נראה נוח ממש. אז להביא לך כיסא נוח מאוד? לא, בינתיים אני אעבור. במחשבה שנייה קצת התעייפתי היום, אולי אני אשב. מה זה צריך להיות? מי שברה את זה? איך זה קרה? לא אני.
אושרית, הוא עולה. מישהו דיבר אלייך? המורה הייתה אולי זה סתם נשבר, הייתה ברוח היום. זה באמת מוזר. הגבורה פה לא לשתוק או לשקר, אלא להגיד את האמת. גם אם האמת קשה, אני מצפה ממי שעשתה את זה לקום ולהודות. זאת לירון. לירון זה נכון? מה פתאום אני? אוף. טוב, אז לפחות לי יש שם. המורה זאת אני. למה עשית את זה? סתם, בטעות. לא, רגע, המורה, חכי שנייה. זאת לא אורית, היא סתם אומרת את זה כדי לקחת את העונש לעצמה, מרוב שהיא אחראית ואכפתית. אז מי זאת? את יודעת? כן, ראיתי אותה. מי זאת? ולמה היא לא מודה בעצמה? כי היא מפחדת שתקבל עונש נוראי. אבל זה מה שמגיע לה. נכון, אני מבינה. אני מקווה שגם מי שעשתה את זה מבינה. נכון, היא מבינה, והיא מאוד מצטערת, והיא לא רוצה שהחברות שלה יקבלו עונש, אז היא ביקשה ממני להגיד לך שזאתי. אז מי זאת? זאת אני. אני שברתי את הכיסא. אני באמת מצטערת, אני אתקן אותו, אני מבטיחה, באמת. רק תני החברות שלי לצאת להפסקה, אני לא אשאיר עוד בבקשה, מורה. כל הכבוד על זה שאת אחראית ואכפת לך מהחברות שלך. מעכשיו זאת האחריות שלך לתקן את הכיסא עד מחר. איך זה יכול להיות? בשביל זה יש חברות. מה זה? איזה מוזר, למה הם הפסיקו את היריות? מה, אין מצב שהם נכנעו? אוף, זה קשה. נכון, אבל אתה תצליח. שוקולד יקר, אני מאוד אוהב אותך, אבל אני צריך להיות גיבור. גיבור, גיבור. שלום לכל המתחרות, של מי תהיה האמיצה. מי מוכנה לרוץ 10 קילומטר? אני! מי מוכנה לאכול חצץ כדי לנצח? אני! מי מוכנה לא לישון 3 לילות? אני! אני מוכנה להילחם בדרגות! אני מוכנה להרים עם! אני מוכנה לבלוע עץ! אני מוכנה לקפוץ מעל תהום! אני מוכנה לאכול חרב! אני מוכנה לטפס על מגדל אייפל ברגל! אני מוכנה לקפוץ ראש לתוך הנהר הכי גדול בעולם! אני מוכנה לראשון שבוע! אני יכולה לאכול שוב! אני רואה שכולכם אמיצים! מוכנים? כן!
ננצח. חשבנו על הרבה משהויים. אז תספר לי על אחד מהמשהויים האלה. פעם, כשראיתי שוקולד, ישר התחלתי לאכול, או ללקק. פעם, כשכעסתי על הקיר, רציתי לצעוק עליו שישתתק. כשרעות הרגיזה אותי, הרבצתי נורא. ואני כמובן הרבצתי בחזרה. אבל הבנו שלהתבגר זה אומר להתגבר. ולא לעשות כל מה שמתחשק ישר ומהר. ראינו איך בהיסטוריה יהודים לא עשו מה שנוח. הם עשו מה שנכון והשתמשו במוח. והם קפצו לתוך קרב, המשיכו להיות יהודים בסתר. גם אם זה אומר להתחבא מתחת לאדמה בחדר. ועכשיו נהיה גיבורים גם במעשים הקטנים. לוותר לטובת חברים. לדאוג לשלומם של אחרים. וגם כשקשה לחייך על החיים. ואם הבנתם את זה, הבנתם דבר חשוב. שמזל שלבר בת מצווה הגעתם מכל מקום ויישוב. הטקס שלנו הסתיים בהצלחה. מקווים שנהנתם ושתהיו תמיד בשמחה. ואיתנו בני מצווה בית ספר אבן העזר. רגע, אני רוצה להציג את השחקנים, שנייה. אני רוצה רק להציג את השחקנים. אני מתחילה מהסוף להתחלה. הבנות שלא מפחדים והקטע ההיסטורי לעלות לבמה. בבקשה. הקטע של שבועות. סלנו על כתפינו עד ששבועות יעלו. אתם יכולים לתת להם מחיאות כפיים. הקטע של החיילים. חיילים לעלות לבמה. מכל הקטעים של החיילים. הקטע של הרופאה. קיצור, כולם לעלות. הכיסא נשבר. יש לנו את הקטע של הבימאים. אני רוצה להגיד כל הכבוד מיוחד לעמית. עמית, תבוא קדימה רגע. עמית המפקד הצבאי. ולשחקנים הראשיים ליובל. בוא קדימה. ויעל. זהו, ההצגה הסתיימה. שיהיה לכם המשך ערב ויש עדיין תוכנית, אז תשארו. חשבנו איך להתחיל בלי להישמע בנאליות מדי. כי זה שהייתם קטנים וגדלתם, אמרו ויאמרו אחרינו. אז בחרנו דווקא במספר הודעות שנאספו אצלנו בזמן האחרון. וקיבצנו אותם ללא סדר חשיבות של מה שיבוא בסוף ומה ראשון. ממשרד המשפטים נמסר לא מזמן כי גלימות עורכי הדין גועצו בקפידה. זה די ברור להם כשמש בלי ענן שביניכם יושב שופט בית המשפט העליון הבא. בפקולטה לרפואה כבר יודעים בבירור שתימצא התרופה לכל המחלות, כי בבדיקה שערכו בין שיעור לשיעור גילו כאן את התשובות לכל השאלות. במגרשי הכדורגל האוהדים כבר ביציעים, ובלהקות מחול התפנה מקום בטוח. בכוכב נולד 20 השופטים מציעים שתגיעו כאן כבר, כי הם מאוד קצרי רוח. גם בקניונים הוכרזה כוננות לקראת הפשיטה הגדולה על החנויות, ומהבנקים מסרו שתפקידו קצת רצינות, כי לאמא ולאבא יש עוד הוצאות. אפילו ביבי, ראש הממשלה, היושב בירושלים של זהב, שלח מסר ובו הוא מודיע שבלי ועדות הוא מוכן להתפטר עכשיו אם אחד מכם יגיע.
כן, אלו אתם, זר גדול של כישרונות, שפורחים מדי יום ויפים לתפארת, שלומדים, משקיעים ויודעים ליהנות, שעושים את הכל בדרך נהדרת. אנחנו ההורים נהיה כאן בשבילכם, שתמשיכו לרוץ ושתרצו קצת לנוח, נהיה המשענת והגב שלכם, נהיה לכם האוויר והרוח. זה לא שאנחנו רוצים להחזיר אתכם לביצה, למרות שבשבילנו אתם עדיין אפרוחים. רק רוצים שתקבלו הכל בחיוך וקריצה, את הרגעים היפים ואת אלה המביכים. קחו איתכם את העבר ומה שימכם היום, בנו לכם עתיד מאושר והגשימו כל חלום. אנו גאים בכם ילדינו המצטיינים ומרשים גם לכם לחייך. השתיל ששתלנו כאן לפני 6 שנים פורח וגדל לשיח שושנים. ולכם צוות בית ספר היקר, תודה על כל העזרה ברגעים הקשים, על תחושת החוב והביטחון שהענקתם מבפנים, על התמיכה והייעוץ המתמיד שיהיו משמעותיים בחיי העתיד. המשיכו להיות הזרקור שמתווה את דרכם, מעצב את הילדים ואת התפתחותם. בהצלחה לכם בשנה הבאה ובדרך החדשה, ושנתראה תמיד רק בשעת שמחה. מאיתנו ההורים והתלמידים בוגרי כיתות ו' ומחזור ה' אבן העזר. ערב טוב, הורים יקרים וצוות המורים וכמובן התלמידים. לפתע פתאום בגרתם היום, זה לא יאמן ונראה כמו חלום. ו', רק אתמול הייתם א', איך גדלתם והגעתם עד הלום. 2 כיתות נהדרות כל כך מגובשות. אנו ההורים מלווים אתכם, רואים אתכם צומחים ומברכים את המורים שהיו שותפים למסע המרתק הזה, שליוו אתכם בבטחה ונתנו לכם צידה, וזוהי רק התחלה. אתם בוגרים, את זיכרונות הילדות לנצח אל תשכחו, כי אותם שוב לעולם לא תעברו. ילדים שלנו, משאלתנו היא שתנעמנה לכם שנות הבגרות, לפחות כשנות הילדות, שתדעו להבחין בין טובים ורעים, שתהיו נאמנים לחברים, שאלוהים יהיה לצדכם כל הימים ויעניק לכם הרבה מזל בחיים, שתמיד תהיו עם חיוך על הפנים וכמובן שתגיעו להישגים. בפתח ניצבת תקופה חדשה שעבורנו היא ממש חידה, אך נדע כי סיפוק חיוכים ולב שמח אינם רק מילים, הם מפתח. נלווה אתכם מרחוק ומקרוב ובליבנו נאחל שיהיה לכם רק טוב. תודה לכם ילדים שעשיתם אותנו מאושרים, ולכן צוות המורים הגדול שלימד וליווה את ילדינו. אנחנו מודים מעומק הלב על התמיכה והאהבה, יודעים כמה זה לא פשוט לעמוד מול 30 ילדים ולנהל שיעור ולתת מעצמכם את הדברים המיוחדים. אנחנו מעריכים את ההשקעה, את המחשבה והעידוד, מוקירים את הנתינה, העזרה, המחשבה והלימוד. תודה על עשייה, על אווירה טובה. מאחלים לכם חופשה נעימה עם שקט ושלווה. ערב טוב, אני מתכבדת להזמין את המנהל אילן זזון, המורה איילת, בבקשה לבמה, את הדסה מילר ואת המורה מירב, בבקשה. עכשיו על קו החוף מול אלוהים כבר לא מעמידים פנים, רוצים הכל מההתחלה. כן עכשיו השקט כבר נשמע קרוב, כל מי שבא לי בא לי טוב, כשאין תשובה לשאלה להשתולל כמו שיכור, הרי בסוף זה יעבור. זה הלב שמתעורר, מתחילה ללכת צעד צעד, זה בא מבפנים, אתה אומר לעשות ולדבר, זה לא קורה כשמשתנים, אין חרטות, הרגלים משנים.
לא מעמידים פנים. כל התלמידים מתבקשים לעלות לשירי הסיום והפרידה מן המחנכות. צפוי כמו שמש, ובכל זאת מפתיע, העולם מנגן לי אבל גם מפתיע. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. העולם מסתובב והשמש תזרח לה, ואני מסתובב בין כולם. אחפש לעצמי איזו דרך ללכת, אמצע ואלך לי בהר. זה נגמר, זה היה, נשארו זיכרונות, הם איתי לתמיד, בכל זמן. שאכיר אותם אנשים, אעשה לי איתם זיכרונות אנשים. אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. הם היו נפלאים, נכון? מחיאות כפיים סוערות. ועכשיו, זה הזמן לחבק אחד את השני, לגשת, להתכבד, לאכול, ולא לשכוח לברך. ומה? אדון החיוך נעלם, תראה רק שפור, כי גם זה יעבור, והכל מסתדר, כי השם יעזור. יש תקווה, נשיב כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נירק, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה, נשיב כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נירק, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד.
יודע יותר טוב. טוב, את רוצה את זה? עכשיו נשאר